דמיינו לרגע מודעה דרושים בנוסח הבא. דרוש מנהל בית ספר, דרישות התפקיד, סף כאב גבוה, עמידות ליריקות ועלבונות, כישורי קרב מגע, יכולת להתקשר עם הורים ללא שפה ואופטימיות חסרת תקנה. פרטים נוספים בבית הספר הירדן לילדי זרים וחסרי מעמד בדרום תל אביב, אין צורך בהמלצות. שלום יהודה, לפני שנצלול לנבחי הסל והניהול העצמי, אז כמה מילים עליך כדי שנמשש את הסחורה כמיטב המסורת שלנו. אתה היית שחקן והשתתפת בשורה ארוכה של טלנובלות. בתור ביט, כן. מסוים, אני הולך לגגל אותך ביוטיוב אחרי זה, אל תדאג. היית גם סולן להקת רוק בזמן התיכון ואיש מחירות אחרי הצבא. אתה גם חובב מושבע של סדנאות שתיקה עם רזומה של 5 ויפסנות, מאוד מרשים. ומה שמעניין, איך עם כל הסיפור הזה הגעת לנהל בית ספר, לענות על המודעה שהקראנו מקודם. כן. טוב, אז רוב החיים המקצועיים שלי הייתי מלצר וברמן, אז ככה אני רוצה לתת תקווה לכל הצופים, אפשר להגיע רחוק. האמת היא שגם עשיתי הכי הרבה כסף, אני חושב שעשיתי אי פעם בתור מלצר, אז זה בכלל משהו שצריך לבדוק. ואחרי שהתחלתי, שהתבגרתי קצת וניסיתי לחשוב מה אני רוצה לעשות עם עצמי שאני אהיה גדול, איכשהו התגלגלתי לעולם המחירות, הייתי איש מחירות בחברת עיצוב אירועים לעשירון אלפיון עליון. ככה אחרי תקופה לא מאוד ארוכה הבנתי שתחום המחירות עד כמה שאני טוב בו לא באמת ממלא אותי כפי שהייתי רוצה, וחיפשתי מקום להתנדב בו. ככה התגלגלתי לעמותת בית הגלגלים, עמותה שעושה עבודה נהדרת עם ילדים עם סיפים, שיתוק מוחין. וכשהגעתי בפעם הראשונה למפגש עם הילדים, הם היו אז בני 10, בבית הגלגלים, הרגשתי שהבנתי את הכל. מפגש אחד גרם לזה שחומות של ציניות וחספוס אצלי נמסו, והרגשתי שאני האדם שהייתי רוצה להיות. בסוף שבוע אחד הרגשתי את זה, ורציתי עוד מזה. והשלב הבא, לאן זה הקפיץ אותך? אז השלב הבא היה לחפש עבודה בתחום החינוך. הגעתי לעמותת חינוך לפסגות, שם בדיוק חיפשו מישהו שיחליף מישהי בחופשת לידה, אז קיבלו אותי. ניהלתי מרכזי מצוינות בשכונות מצוקה בנתניה, עבדתי עם נוער מדהים, ואחרי 4 שנים, ותוך כדי 4 שנים האלה עשיתי תואר שני בניהול מערכות חינוך, הצלחתי להתקבל בית ספר מנדל למנהיגות חינוכית, וגם שם חשבתי שאני מבין מהו סדר חברתי, ושאני יודע איך לשנות אותו, וכשסיימתי את השנתיים האלה, נפלה החלטה שאני רוצה להגיע למקום שהכי זקוקים בו לאנשי חינוך במדינת ישראל. והסתכלתי מסביבי ותהיתי מהם הנקודות המאתגרות בסביבת המגורים שלי. אוכלוסיית הזרים זו אוכלוסייה שתמיד עניינה אותי, הרבגוניות, ההטרוגניות, וחשבתי שיכול מאוד להתאים לי לנהל בית ספר לילדי זרים, וכך הגעתי לבית ספר הירדן. איזה מקום מצאת שהגעת לשם? זה היה לפני 5 שנים. זה היה לפני 5 שנים. קודם כל, מבחינה פיזית, בית הספר הוא בית ספר שהוקם בשנות ה-50, אז המצב התשתיתי שלו היה מצב לא כל כך טוב, כן. בית הספר יושב על אדמה חרסיתית, אז הוא כל הזמן בתנועה באזור התקווה. כמה סימבולי. ממש, כן. אז יש המון סדקים והמון שברים, ויש המון דברים שהיה צריך לתקן. מצאתי בית ספר שקשה לגייס אליו צוות של מורים. באיזה שפה מלמדים? מלמדים בעברית, עברית כשפה שנייה, אבל למעשה הילדים דוברים 9 שפות שונות, כאשר לאף אחד מהילדים אין למעשה שפת אם. עבור שפת אם אתה צריך ללמוד כמה אלפי מילים כדי שזו תיחשב שפת אם, אבל מכיוון שבבית הם מדברים שפה אחת, ובבית הספר מדברים שפה אחרת, ובבייביסיטר מדברים שפה אחרת, הם לא מצליחים להסתנכן על שפה אחת, ולכך גם אי אפשר ללמד אותם שפה אחרת. אז אוקיי, אז הגענו לבית ספר שהוא ראו מבחינה פיזית, שהוא מולטי לשוני, מה זה, מגדל בבל. מה עוד יפיין אותו כאילו מבחינת הכשלים שמצאת בהתחלה? אני חושב שהעניין הכי מורכב היה הדימוי העצמי. הייתה לכולם תחושה שהם לא כל כך רוצים להיות שם. ההורים הרגישו שרשמו את הילדים שלהם שם, הילדים הרגישו שלא בטוח שהם רוצים להיות שם, המורים הרגישו שלא בטוח שהם רוצים להיות שם.
והייתה איזו תחושת נחיתות או קורבנות כזאת שהיה לי מאוד מאוד קשה איתה, והבנתי שחייבים לעבוד עליה. ואז הגיע איזה יהודה אחד שרצה להיות שם. ובאופן כללי אני מאוד מאמין שאדם צריך לבחור את סיפור חייו, והקורבנות הזאת מאוד הפריעה לי, והתחלנו לעבוד עליה גם מבחינת הנראות, אז אם זה בלגייס תרומות במהלך 5 שנים, של תורמים נדיבים ואנשים מדהימים שגיליתי במהלך הדרך, שעזרו לנו לשפר את הנראות של בית הספר, להפוך אותו יותר מותאם ללמידה, אם זה בהקפדה לאיחורים, לא לאפשר לאיחורים, לא של תלמידים ולא של מורים, אם זה הקפדה לחולצות אחידות, שיווק ויחסי ציבור של המקום, וגם שינוי מאוד עמוק בתפיסה שלנו לגבי הצוות. זאת אומרת, אתם לא חייבים להיות פה, אם אתם לא רוצים להיות פה זה בסדר גמור, ללא שיפוט. אם אתם רוצים להיות פה, תתחילו להתנהג כאילו אתם רוצים לפני להיות. לפני שנגיע לצוות, כן. אני חושב, זה היה בעצם התפקיד הראשון שלך כמנהל. זה היה התפקיד הראשון שלי כמנהל בחינוך פורמלי. כלומר, כן. במקום הכי קשה, התחלת בפעם הראשונה, ואני מניח שניהול של בית ספר כזה מצריך סט כלים שונה מלנהל את גימנסיה הרצליה, או את... נכון. קודם כל אני חושב שהדבר הטוב ביותר שעשיתי הוא שבאתי בצניעות. באתי מתוך הבנה שאני לא מבין. באתי מתוך הבנה שיש לי יותר סימני שאלה מסימני קריאה, וגם אמרתי את זה לצוות, אין לי שום בעלות על האמת. אתם תביאו את הדברים, תגידו לי איך עד היום עשיתם את הדברים, איך נהגתם לעשות אותם, ונראה ביחד מה מתאים. ככה שבשנה ראשונה לא שיניתי הרבה דברים, רק התבוננתי. וזה משהו שאני ממליץ לכל אדם שמגיע לתפקיד של ניהול בית ספר להתבונן. מבחינת הכלים שאתה מדבר עליהם, או ההבדל בין בית ספר הירדן לגימנסיה הרצליה, אני חושב שההורים זה פקטור משמעותי. כי בבית הספר שלנו, הירדן, אין מעורבות הורית כל כך. זאת אומרת, ההורים מאוד מאוד עסוקים, הם עובדים משמרות כפולות, אין להם לא את הזמן, לא את הכלים, ולא את הידע הרבה פעמים, כדי לעזור לילדים שלהם, לעזור להם בשיעורי בית. לפעמים הילדים וההורים לא ממש מצליחים לתקשר בשפה אחד עם השני. מה שלעומת בתי ספר אליטיסטיים יותר, שבהם ההורים הרבה פעמים הם אלה שקובעים את הטון. אולי בגלל זה אתה אמרת לנו בשיחה מוקדמת שמבחינתך הסל זה לא איזה פריבילגיה לשיעורי חברה, זה לא גלידה למוח, זה התשתית שבעצם אתה צריך לבנות עליה את כל מערכת החינוך, ואצלך זה אקוטי הרבה יותר, כי בעצם הם זקוקים לסל יותר מכל דבר אחר הילדים שלך. על מנת להתפנות ללמידה, לעשות תהליכי למידה, אתה צריך שתהיה לך איזושהי שלווה פנימית שמאפשרת לך לקבל חומר חדש, לאבד אותו ולפלוט אותו אחר כך. אם אתה מגיע סוער מבית כאוטי, אם אתה מגיע רעב, אם אתה מגיע רטוב מהגשם, או שאין לך את הבגדים המתאימים לטמפרטורה שיש בחוץ, אתה לא באמת פנוי ללמידה. ולכן הרבה פעמים אנחנו חייבים לתת מענה לצורך הרגשי של אותו ילד שמגיע אלינו עמוס. הקנקן שלו מלא, הוא לא יכול להכיל יותר, הוא רוצה לפרוק, ועד שהוא באמת לא יקבל מענה מתאים לרגש שלו, אנחנו לא נוכל לפנות אותו ללמידה, ולכן הסל הוא הכרח מבחינתנו. ואיך הסל עוזר לך פה? כי אתה מדבר פה על מצוקות אובייקטיביות לגמרי, כלומר איך הסל ממלא את המקרר בבית, איך הסל נותן שולחן לעבודה. אוקיי, אז קודם כל אני חושב שבהרבה מאוד צניעות אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא יכולים לספק פתרון לכל הבעיות, אנחנו יכולים לספק פתרון לבעיות שאנחנו יכולים לספק להם פתרון. אנחנו כן לפעמים עוזרים למלא מקררים, אנחנו כן עוזרים בבגדים, אבל אנחנו מבינים שכאשר הילד מגיע אלינו, אנחנו צריכים בעזרת הסל לתת לו מענה רגשי, קודם כל לעזור לו לשיים את הרגש שלו, להבין איך קוראים למה שהוא מרגיש כרגע, להבין שזה נורמלי, ולהבין איך בדרך סובלימטיבית הוא יכול לפרוק את זה. ואתה יכול לעשות את זה עם ילדים מכיתה א'? אז אכן זה באמת מאוד מאוד קשה, וכל שנה אנחנו ממציאים את עצמנו מחדש. בשנה האחרונה לשמחתי הצלחנו להקים מרכז בתוך בית הספר שנקרא מיתר, מרכז הירדן להכלה רגשית, לטיפול רגשי, שנותן מענה לצרכים של הילדים. יש שם תרפיסטים במשרה מלאה שעובדים עם הילדים, מלמדים אותם לקרוא בשם לרגש שלהם, מלמדים אז אותם. אז אפרופו זה, איזה אינדיקטורים מהסל באמת משמשים אותך, ספציפיים למשל? אוקיי, אז אני חושב שאנחנו עומדים בכל האינדיקטורים של הסל, אבל אני אדבר על ניהול רגשות, ואני אדבר על הוראה ישירה של מיומנויות סל. אז בוא נתחיל בהוראה ישירה של מיומנויות סל. אמרתי ניהול רגשות וזיהוי רגשות. אבל נתחיל בניהול עצמי.
כל מה שקשור לעמידה בזמנים. לצורך העניין, זה משהו שאותי הוא מוביל בתור מחנך. אני חושב שזה משהו שמילדות היה, ובצבא מאוד מאוד התחדד, העניין של ניהול עצמי בעזרת זמן. כשהגעתי לבית הספר, ראיתי תופעה שממש הפריעה לי. הילדים היו מגיעים לבית הספר עד השעה 10:30, נכנסים, השער היה נפתח, נכנסים לכיתה, לא נכנסים לכיתה, מטיילים. והאמת היא שגם המורים, הייתה תופעה מאוד חריגה של איחורי מורים, וזה לי מאוד הפריע. צריך גבולות. בדיוק, צריך גבולות. בעיקר ככל שהמציאות היא כאוטית, אתה צריך יותר גבולות כדי להרגיש מוגן. ואני... עכשיו, זה קל, אבל מבחינה איחורים אני יכול לדמיין, גם אני הייתי יכול לייצר שם סביבה שמתחילים וגומרים בשעה הזה, אבל הניהול העצמי, האישי, הפנימי, או היכולת, מה היה לך עוד אינדיקטור שאמרת? הניהול רגשות. כן. יותר מעניין אותי איך ילד שמגיע באמת שהאבא בקניה, האמא עובדת 18 שעות ביממה, יש שני אורחים שכאילו, איך... זה ילד שצריך צוות שלם שיטפל רק בו. נכון, אני חושב שקודם כל צריך לזהות, צריך להכיר את הילד, צריך לבסס קשר אישי עם הילד, וצריך לראות בבוקר בשער את הפרצוף של הילד ולדעת מה הוא עבר. יש לך 516 תלמידים. 516. אז איך אתה יכול בצורה פרטנית כזאת עם כל אחד? אז אני יכול לומר שהרבה פעמים אתה רואה את זה. אתה פשוט רואה את זה, וכשהם מאמינים לך שאתה באדם, הם גם יבואו וישתפו אותך בקשיים שהם עברו, ואז אתה צריך מערך שלם של יועצות, של אנשי טיפול שבאמת התפנו ויוכלו... שיקשיבו. שיוכלו לשבת ולהקשיב. מעבר לזה, בדרך כלל כשהם מוצפים, אז הם גם מתנהגים את זה. זאת אומרת, אף ילד לא ייתן לך לא לדעת שהוא זקוק לעזרה. והתפקיד שלנו, אני חושב, בתור צוות חינוכי, זה לעסוק יותר במניעה ופחות באכיפה. לעסוק בצורה פרואקטיבית בלנסות להבין מתי הילד עומד להתפוצץ, מתי הוא מוצף מדי והוא צריך לצאת מהשיעור כדי לעשות משהו אחר. וגם לגבי זה אני הייתי רוצה לדבר על האינטליגנציות המרובות. אנחנו הבנו בבית הספר שבמרוץ הרגיל של מרוץ אינטליגנציה והישגים ומבחני מיצב, אנחנו כנראה לא נצליח לנצח. הילדים שלך לא הגיעו לאולימפיאדה של רובוטיקה. יכול להיות שכן, אבל לא כרגע, לא בשלב הזה, כי ענייני הזהות והשוטטות והקשיים האובייקטיביים כרגע יפריעו להם להתרכז ברובוטיקה. רף הציפיות שלנו הוא לשרוד את היום, אז אנחנו... אבל מה שכן, אני זיהיתי המון המון פוטנציאל ויכולת בתחומים אחרים שלא נמצאים בתוך מסמך המתנה של מערכת החינוך הקלאסי, שמגדירה מה צריך ללמד ומה לא צריך ללמד. והתחלנו לפתח איים של אינטליגנציות שונות. הקמנו גינה טיפולית, הידרופונית, שבה עוברים בעצם למידה חינוכית של שלב הצמיחה מהזרע ועד לקציר, ואיך אוכלים ירקות, ואיך מקימים מערכות הידרופוניות. ואחר כך הקמנו פינת חוף ים, כי הילדים דיברו על זה שהם מאוד רוצים ללכת לים ולא יצא להם. אז הבאנו מסעיות של חול, פרקנו עשרות... זה קצת חנוך לנער על פי דרכו. כן, אני מאוד מאמין בזה. אני מאמין שהתפקיד שלנו כבית ספר יסודי, זה לתת את היסודות, לא רק בקריאה וכתיבה, לתת את היסודות של איך מפתחים דימוי עצמי חיובי. מה אתה עושה כדי לגרום לילד להרגיש שזה המקום בשבילו? איך אתה מלמד אותו להצטיין בדברים? אז זה בדיוק, זה קשור אני חושב למתנה הזאת שקיבלתי ממך. האורח היחידי שנתן לי מתנה אגב, זה הפתרון, איך, פתרון בעיות. גלגל פתרון בעיות. בעיות. נכון. זה משהו שכל ילד מקבל? איך זה משהו שכל ילד בבית הספר מקבל כשהוא מתחיל את כיתה א', זה בדרך כלל נאבד ואז מחלקים את זה עוד 3 פעמים לכל ילד. והרעיון הוא שברגע שאתה נתקל בבעיה, אתה מסתכל על האפשרויות מסביב, ואתה אומר, אתה חושב מה היית יכול לעשות. גילוי נאות, לרוב הילד מתנהג בצורה שלא תואמת את גלגל פתרון הבעיות, ואז שולפים את גלגל פתרון הבעיות ושואלים אותו בדיעבד מה הוא היה יכול לעשות, ומנסים להפנים. אז בוא ניקח איזה קייס סטאדי לדוגמה לאיזה בעיה שאנחנו פותרים אותה. אוקיי, אז נניח משחקים משחק בחצר, וזה משחק שאתה לא רוצה לשחק ולא מוכנים להחליף את המשחק, שעל זה רוב האלימות בכיתות א' ב' כיום, איזה משחק נשחק? אז מה אתה יכול לעשות? אתה יכול להתעלם, אתה יכול להתרחק, אתה יכול לוותר, אתה יכול לבקש שיעצרו את המשחק, אתה יכול לגשת ליועצת ולספר לה איך אתה מרגיש, אתה יכול ללכת לחדר המיינדפולנס ולחכות ולהירגע, יש לנו חדר עם מזרונים, יש לנו מדריכת יוגה, אתה יכול לבחור משחק אחר, אתה יכול לבחור חבר אחר לשחק איתו, אתה יכול לנהל מסע ומתן עם מנהיג המשחק,
אתה יכול לעשות אבן יער ומספריים. זה נראה רעיון מבריק בתיאוריה, זה אשכרה עובד, כלומר הילד עם כל הג'ננה שלו, הוא רצה כדורגל ומשחקים תופסת, אז הוא פותח את זה ואומר, טוב, רק רגע, אני... לא, לא. איך זה עובד? זה לא עובד בזמן אמת. אני אנסה את זה בחיים שלי, אבל אני שואל לך... קודם כל, אני חושב שהרבה מבוגרים שאני מכיר יכולים לעזר לגלגל פתרון בעיות. זה סטארט-אפ. אני אגיד לך, קודם כל, זה תלוי בגיל שלו בדרך כלל וביכולת האיפוק שלו. 85% מהילדים יש להם יכולת איפוק נורמטיבית, ובערך 15% מהילדים הם מגיבים קצת יותר מהר. אז אלה שהצליחו לעצור את עצמם יקבלו אצלנו את כל הכבוד. אנחנו עושים אנחנו מחלקים מדליות בנושא הזה של התנהגות, עושים טקסי מצטיינים וכן הלאה. ואלה שלא הצליחו, העיבוד של מה שקרה הוא חשוב לא פחות. בסדר, הרבצת, אתה תקבל את העונש שלך. אבל לפני שתקבל את העונש שלך, את התגובה על המעשה שלך, בוא נשב ונחשוב איך היה אפשר לעשות דברים אחרת. ובפעם העשירית שהוא יבין שעדיף לו לא להקות, כי כשאתה מכה אתה מקבל מקל, וכשאתה לא מכה אתה מקבל גזר, יש לו את גלגל פתרון הבעיות לשלוף מהכיס. אבל אני רק חושב על כמות האירועים שהצוות שלך מסתובב איתו, יש לנו 10 מקרים על 500 ילדים, זה כמה זה יוצא? 50,000. כלומר, אז כמות איך אתה בוחר את הצוות שלך? הם צריכים להיות מולטיטאסקים כאלה ש... אוקיי. אז אני אגיד באמת, בעבר היינו אומרים תודה לכל מי שהסכים להגיע. מתוך איזושהי תפיסה תבוסתנית וקורבנית שלנו כמערכת. מה זה שלנו? אני לוקח את האחריות שלי בתוך המערכת. ואז אמרתי, רגע, למה שזה יהיה ככה? הרי זו זכות לעבוד עם הילדים האלה, זו זכות לעבוד בשונות, זו זכות לעבוד בבית ספר שהוא כל כך הטרוגני וכל כך מקבל. ואז שינינו, זכות לעמוד כל יום, זו זכות לעמוד כל יום בשער ולקבל חיבוקים. ואז שינינו את הגישה, וכשהגיעו אנשים להתראיין, אמרנו להם, רגע, למה אתם רוצים לעבוד פה? לא רק שאתם צריכים להתאים לנו, אנחנו צריכים להתאים לכם. בואו תהיו פה יום שלם, תריחו את בית ספר, תבינו מה קורה בהפסקות, תרגישו את בית ספר ותגידו אחר כך אם אתם רוצים. ואם אני בא להתראיין אצלך כמורה פוטנציאלי, ואני שואל, קווים לדמותו של הילד בבית ספריך, יהודה? מה מבדיל אותו מילדים אחרים בכיתות ב' א'? אני חושב שהרבה פעמים הילד מגיע לבית הספר שאין לו את העון התרבותי שילד בכיתה א' ב' קיבל מההורים שלו, מהמשפחה שלו ובתי ספר אחרים. אני חושב שזה הבעיה יותר קטנה בטח. זאת אחת הבעיות. זה לא הבעיה, אבל זאת אחת הבעיות. אבל כן ניתן לומר שכל מה שניתן אצלנו, הילד יחבק בשתי ידיים. זאת ההזדמנות. ובזה אני מתחיל, אני תמיד מתחיל בטוב. ואחר כך אני אדבר על העניין של גבולות. אני אדבר על העניין של גבולות תרבותיים. אני אדבר על העניין של הצורך בהכלה. אבל הרבה יותר אני אדבר על הצורך של האדם שיושב מולי, אותו איש צוות, להיות בבית ספר כזה. כי אני חושב שהוא צריך להבין את המהלך שהוא עושה. הוא מגיע לאחד מבתי הספר הכי קשים במדינת ישראל, אם לא הקשה ביותר, והוא עושה את זה מבחירה. ואני לא מוכן לקבל קורבנות. זאת אומרת, אתה צריך לזכור כל יום ולחדש את הברית עם עצמך, שאתה מגיע לעבודת החינוך, שהיא העבודה הכי קדושה שיכולה להיות, במקום הכי קשה שיכול להיות, ואתה צריך להודות על ההזדמנות, לא פחות מזה. וכשאתה מציג את הדברים ככה, והאדם מקבל, בסופו של יום הוא מודה לך על ההזדמנות להתמודד עם האתגר. ושוב, כמו שאני אומר, אם אתה לא רוצה להיות פה, אתה לא חייב. אני חייב שתסביר לי איך אתה מצליח ללמד ילדים עם מטען כזה של חסכים, קשיי שפה, איך אתה מצליח ללמד אותם ניהול עצמי, שזה משהו שגם אנשים מבוגרים, נורמטיביים לגמרי, בקושי יודעים לעשות? אז בוא נדבר על הפרקטיקה של זה. אז אמרתי כבר קודם שהעניין של איחורים הוא עניין שהוא בדמי. לי מאוד מאוד חשוב להגיע בזמן, להיות מסודר, וכשהבנתי שזה משהו שאני יודע לעשות והוא חשוב לי, התחלתי לעמוד בשער בכל בוקר. פשוט התבוננתי באיחורים. כמו שראינו אותך. כן. וראיתי ילדים שפשוט מגיעים בטיילת, שעתיים איחור, ומבחינתם זה עניין של מה בכך. אז בתור התחלה שאלתי אותם, למה אתם מאחרים? אז הם אמרו, תשמע, אין לנו שעון, אנחנו לא יודעים מה השעה. התרומה הראשונה שנכנסה לבית הספר, קניתי 500 שעוני יד, ועשינו טקס מסביב לעניין הזה, ועשינו חוזה של כל תלמיד עם הזמן, ולימדנו את החשיבות של זה. אז כבר לא היה תירוץ להגיע, כי אנחנו לא יודעים מה השעה. כשהתחלתי, וגם לימדנו לקרוא שעון, כמובן, זה היה שעון דיגיטלי, אני עצמי לא מצטיין בקריאת מחוגים, זה היה רק דיגיטלי, ופשוט התחלנו לעשות סטטיסטיקות בכל בוקר, לרשום את כמות המאחרים ולעשות אחוזים של כמה מאחרים יש,
ולדחוף את הצוות להתקשר להורים ולעודד את ההורים, לדרוש מהילדים להגיע בזמן. אז התחלנו לפני 5 שנים ב-26% איחורים, והיום אנחנו עומדים על ממוצע של 2.6% איחור, זאת אומרת סדר גודל של ילדים אחדים שמאחרים, וגם הם מאחרים בדקה או שתיים, לא מעבר לזה. וכפועל יוצא של זה, הצוות גם הפסיק לאחר. כי כשילד מגיע באיחור ועומד בכניסה לבית הספר, אנחנו מכניסים אותם לבית הספר, אבל הם אומרים, עומדים בין השאר לבין בית הספר ומחכים למסדר איחורים, כשהמורה שלהם מגיע, אתה פשוט צריך לומר לו, תסתכל, התלמידים שלך איחרו, איזה דוגמה אתה נותן להם שאתה מאחר? ואז הוא פשוט אומר לך, אתה צודק, אתה צודק, וזה לא קורה יותר. אז מורים לא מאחרים לבית הספר יותר. אבל זה אינדיקטור ש... סליחה, אני לא בא להמעיט בחשיבותו, אבל נורא קל לחנך ונורא קל למדוד. תן לי משהו קצת יותר פלואידי, כמו הניהול העצמי הזה באמת, כמו שאמרתי, של ניהול רגשות. איך אתה מעניק את זה לילדים שהם כל כך מוטרדים בחיי היומיים שלהם? וגם אתה עושה הפרדה נורא חדה בין החיים שלהם מחוץ לבית ספר, שם אתה עוטף אותם עם צמר גפן, ואז הם חוזרים לכוך שהם חיים בו. אז אני אענה לך על שתי השאלות. קודם כל, אני חושב שניהול רגשות מאוד מאוד חשוב לעשות אותו בצורת עיבוד. אנחנו לא מאפשרים לאף מקרה לחלוף. כל דבר שקרה, אנחנו פורטים אותו לגורמים. מה עשית? מה התגובה על מה שעשית? ומה היית יכול לעשות אחרת? ואחרי שעושים את זה מספיק פעמים, זה עובד, זה עובד. אנחנו יכולים להוכיח חד משמעית שהגדולים יותר פחות מעורבים בתוך אירועי אלימות. כשהם מעורבים באירועי אלימות, האירועי אלימות הם יותר קשים. אבל בג' עד ו' יש לנו פחות אלימות מבאלף עד ג'. וזה תוצאה ישירה של שני דברים. התבגרות, התפקחות, והדבר השני הוא, אני חושב, הכלים שאנחנו נותנים להם כדי להתגבר, האלטרנטיבות. לגבי השאלה השנייה שלך... לפני זה, הסטטיסטיקות? כן. שאתה משווה אותך לבתי ספר אחרים בגילאים האלה מבחינת רמות אלימות, חיכוכים עם הורים, אין לי סטטיסטיקות, אבל אני יכול להגיד שבית הספר שלנו מתמודד הרבה מאוד עם אלימות, והאלימות היא פועל יוצא של חוסר היכולת להשתמש בשפה. אנחנו פשוט רואים ילדים שלא יודעים איך להביע את הכעס ואת התסכול שלהם ומשתמשים בידיים, זה משהו שהוא מאוד בסיסי. וככל שאנחנו מלמדים אותם לדבר רגש, ככל שאנחנו מלמדים אותם סל, מדברים את הרגש שמאחורי כל פעולה, והכי חשוב, נותנים דוגמה אישית לאיך מתנהגים, הדברים האלה עובדים. זה נשמע יותר מדי טוב. נראה שיש לך עבודה עם 70 רגעי משבר בכל דקה, שאתה אומר, די, לא? יש המון המון רגעי משבר. אתה יכול לתאר רגעים שאמרת לעצמך, בואי נה, וזה אי אפשר לפתור? כן, אבל אני מוכרח לומר שרגעי המשבר הם אף פעם לא מול התלמידים, כי לתלמידים, הם התלמידים, זה התפקיד שלהם, אני חושב, וזאת זירת המשחקים שלהם, בית הספר, זאת אומרת, הם באים לבית ההורים, הספר. אז מה מול ההורים, מול המורים? אני חושב שהתסכול הוא הרבה פעמים מול הורה שלא מבין כמה הילד שלו מדהים. אני חושב שהתסכול הוא מול הורה שאין לו זמן להשקיע, ואני לא שופט אותו, אבל אין לו זמן להשקיע ביחסים שלו עם הילד. התסכול הוא מול אנשי צוות שלא תמיד מבינים למה הם נמצאים, הם שוכחים וצריך להזכיר להם לחדש את הברית. והתסכול הוא גם מול המערכת הרבה פעמים, שאנחנו מרגישים שלעיתים לא רואה אותנו כפי שהיינו רוצים שיראו אותנו. התסכול הוא מול משאבים, שהרבה פעמים אנחנו נאלצים לגייס בעצמנו את המשאבים. יש לנו תמיכה של משרד החינוך ושל עיריית תל אביב, אבל זה לא תמיד מספיק. אני אציין שאנחנו בית ספר שמוגדר ממלכתי מבחינת ההגדרה התקציבית שלו, אבל אין שום דבר ממלכתי בבית הספר. מדובר במאות ילדים ממדינות שונות, שפות שונות, ללא ביטוח בריאות, והתקצוב הוא תקצוב שתואם לבית ספר נורמטיבי. ותגיד לי, איפה רגעי האושר והפי-אוף שאתה מקבל על כל התסכולים האלה? זה בא במינון שווה? אני חושב שזה תלוי בשנים, בשנה הראשונה כמעט ולא היו רגעי אושר. ומהשנה השנייה ועד היום כמות רגעי העושר הולכת. אז תן לי רגע אחד כזה שאתה אומר בשבילו שווה את כל אני חושב שאני ראיתי אותך ברגע כן, כזה. כן, כן, אני גם נזכרתי. שעשינו איתך את הזום והילדה נכנסה. כן, כן, עשינו זום כהכנה כן. לוידאו קאסט. ומה היה שם? ודווקא על הדלת ילדה, שהאמת היא מעולם לא החלפתי את המילה לפני. זאת אומרת, יש המון ילדים שאני לא הייתי איתם בתקשורת, והיא דווקא על הדלת, והיא נכנסה ואמרתי לה, חמודה, אנחנו באמצע משהו. ואז היא פשוט הרימה, היא אפילו לא דיברה, היא הרימה איזה משהו שהיא הכינה בשבילי, מובייל, שהכינה בשבילי בשיעור אומנות,
ובא לחבק אותי ולתת לי אותו, להגיש לי אותו. ואני פשוט אמרתי, וואו, מלא, אני עד היום לא הכרתי אותה ממש, לא דיברתי איתה, אבל היא מכירה אותי, והיא מכבדת אותי ומעריכה אותי, עד רמה שהיא הכינה עבורי מתנה, והיא באה לחבק אותי. מדהים. המנהל שלי בבית ספר לא קיבל מאף תלמיד כזה. אז אני חושב שאני מקבל ביום 500 חיבוקים. אני חושב ש-500 ילדים ביום מבקשים שאני אשרוך להם את השרוכים בנעליים. ואני מסתכל על העיניים שלהם הרבה פעמים, ואני רואה הרבה הוקרת תודה בעיניים שלהם. וכיף לי, נעים לי להיות חלק מהחיים שלהם. זו זכות גדולה. אתה כמעט הפכת את העבודה שהצגנו אותה בדרושים, כעבודה הכי קשה בעולם, למשהו שכולם יקנאו בך עכשיו. מאוד קשה, מאוד מאוד קשה ומורכב. אז תגיד לי רק במשפט אחד את החזון שלך. אם היית שואל אותי לפני 5 שנים, אז היה לי חזון קצת אוטופי, נאיבי, אבל כזה אני גם. אתה התבגרת. כן, התבגרתי. אני אמרתי שתוך 5 שנים הייתי רוצה שילדים ישראלים, בעלי אזרחות ישראלית, יבואו להירשם לבית הספר. שזה יהיה אטרקציה כזאת גדולה שגם אני ארצה לשלוח. בדיוק. עכשיו, במהלך הדרך פגשתי הרבה הורים שאמרו לי, אם היינו יודעים שיש בית ספר כזה מדהים, היינו רושמים את הילדים, אבל אף אחד לא, מעולם לא בא להירשם לבית הספר, הלכה למעשה. כיום כשאני מסתכל על בית הספר, החזון שלי הוא להצליח ליצור בוגר ראוי, או מנץ' אולטימטיבי כזה, שיש לו ערכים של עזרה הדדית, של ראיית האחר, של הבנה קהילתית, של ביחד, של עזרה לחלשים. ושים לב שכל הדברים שאני אומר, אני לא מדבר על ציונים ולא מדבר על הישגים. אני מדבר על זה שבן אדם יקבל את היסודות של מה זה להיות אדם. וברמה שמתאימה לכל מדינה שבהם הם יהיו. בגלל זה אנחנו מדברים סל. בדיוק. אז אני מדבר על דברים שהם בינלאומיים וקונצנזואליים. ואיפה אתה תהיה עוד 5 שנים? וואלה, אלוהים גדול, לא יודע. אני אנסה להציל את העולם במקום אחר, אני מקווה. איפה שזה לא יהיה, נראה לי שתעשה שם גם כן טוב. היה לי לעונג, יהודה, תודה רבה. תודה לך, על הביקור אצלנו באולפן. מקווה שגם אתה לא סבלת. ונסיים עם קליפ מתוק, באמת, מקסים, נוגע ללב ומרגש. לראות את הקשר הזה שיש לכם, הילדים המדהימים האלה. מגיעים מכל העולם. מצמרר. תודה. בכיף. תודה לך. כולנו משחקים ביחד, כולנו לומדים, לומדים להיות טובים. אנחנו שווים. גם אם אתה שונה, שיתוף פעולה, כשמכירים מחיו חדש, השמחה גדולה. לפעמים קשה, אבל מתגברים, בדיוק בשביל זה יש חברים. גם אם אתה שונה, התלמידים והמורים הולכים קדימה יד ביד, ולכולם תמיד עוזרים. וגם כשנסיים ללמוד את הירדן בלב שומרים, וגם כשנסיים ללמוד אנחנו תמיד חוזרים. גם אם אתה שונה, אל תהיה בלב.